עוד מעט כל הפרטים. זהו. שלום חבר הכנסת מוטי יוגב, מהבית היהודי. ביקור לא ראשון שלך מלובן, אבל... תזמינו יותר, נכון יותר. אתה מוזמן. ברוכי הריבושי, כבר ברכנו אותך לשלום, אבל נתחיל איתך, אדוני. תראה, לא נעים להביא את הבשורות הרעות, אבל מדובר בהתנצלות. כלומר, אתה רוצה שנראה את זה רגע שנייה, ובוא נראה. מים שמנסים להפוך דיון מהותי על עתיד הארץ שלנו ועל הביטחון שלנו למתקפה אישית שלא הייתה. ואם ראש הממשלה נפגע, זאת לא הייתה הכוונה. אני מכבד את ראש הממשלה בנימין נתניהו ואת המנהיגות שלו בתנאים לא פשוטים כלל. במקום שבו אני גדלתי, זאת, כך נראית התנצלות. לא, אבל אמר, אם הוא נפגע, זאת לא הייתה כוונה. תפקידכם כאן באולפן, לצורך העניין, להעצים את, נקרא להם, את האזעקות העולות וירדות. ותפקידי, או אני, נדמה לי ששם המשחק הוא אחריות. ושני האישים גם יחד, ראש הממשלה וגם השר נפתלי בנט, מתוך תחושת האחריות, האינטרסים המשותפים, לשמירה על שלמות העם, הארץ, וביטחון העם והמדינה, החליטו לצפור צפירת הרגעה. אבל אדוני, איזה אינטרס משותפים? על עוד דקה יגיע נקרי כבר הודלף ופורסם בארצות הברית על ידי פרידמן, אני חושב, נכון? תומס פרידמן, שהמתווה שהולך להיות מוצא, הוא מתווה שאומר שמזרח ירושלים תהיה בירת פלסטין. איזה דבר שאתם עלינו בכלל לא יכולים להתחיל לחשוב עליו. אז על איזה עתיד משותף אתה מדבר כאן בדיוק? אז בוא נזכור מה שמענו מראש הממשלה בקולו, לא בשם מקורבים. שמענו בקולו ששום יישוב יהודי לא יפונה, ושום יהודי לא יפונה, כשם שגם ערבים לא יפונו. זו לפחות תפיסתנו, תפיסתי. ושמענו גם בקולו שהמסמך האמריקאי שיגיע הוא מסמך אמריקאי, הוא לא מחייב את ישראל. כי האובססיות של קרי, ויושבים פה עוד אנשים באולפן שלא כרגע אפרט, עם כל ההפחדות ועם הדברים השונים, הביאו אותנו להסכמי אוסלו, הביאו אותנו להתנתקות מעזה, הביאו להגברת האיומים, לנפילה בתקופות ההן, גם בכלכלה הישראלית, גם לקרע חברתי חזק, לא לתמיכה מדינית חוצת מדינות ש... הקלה מעלינו מלחצים. הביאו אותנו לסכם שנקטע בעקבות רצח ראש הממשלה ודברים כאלה. אני אומר מה נאמר לך כרציונל של ההתנתקות, שהיא תביא למצב ביטחוני, חברתי, כלכלי ומדיני טוב יותר. לא מיני ולא מקצתי. אז בסרט הזה כבר היינו הרבה פעמים, ואת אלפי קורבנות אוסלו, אנחנו כן זוכרים. אז במילים אחרות אתה אומר, לא יהיה כאן הסכם, אז זה לא משנה. ותוצאה מזה, והוא בעיקר משום שארץ ישראל שייכת לעם ישראל. הוא בעיקר גם, זו מסיבה אידיאולוגית, אבל בהתאמה מלאה אליה, הסיבה הביטחונית, של איך אמר מי שאמר, אם חס ושלום יהיה איזה טרקטור בבית של יהודי באלון מורה, אז הטיל הראשון יהיה בבית של מישהו לא עלינו בהרצליה. אתם לא מאמינים שיהיה הסכם, נכון? אז בשביל מה היה צריך בכלל להתייחס לזה מלכתחילה? אנחנו סבורים שבין הים התיכון לירדן תיכון מדינה אחת עם מדינת ישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית. השערים חוגגו? לא. לא, אנחנו חושבים שהערבים שיחיו פה, יחיו פה טוב יותר מבכל מדינה ערבית שכנה. אין להם זכות הצבעה? זו כוונתנו. אין להם זכות הצבעה? זו כוונתנו. אין להם זכות הצבעה, אדוני? נאמר כך, את הדבר הזה, את הנקודה הזו, צריך יהיה ללבן את שטחי C כשלב ראשון בהחלט כן, ולאחר מכן, והמצב הדמוגרפי הוא הולך וטוב לטובת עם ישראל, בין הים התיכון לירדן. אז כל הטענות שנשמעו מצד אישי השמאל, שזה יביא לביטחון, כבר יודעים שלא, שזה יביא לשלום כאשר ברשות הפלסטינית, מחנכים להשמדתנו. מצטטים את היטלר כגיבור. אלה דברים צריך להקל, לדעת אותם, לא להכחיש אותם. בסדר, בסדר. הם קיימים בתוכניות החינוך. מהצד הזמין הישראלי. לא במיינסטרים, לא במיינסטרים הישראלי. בסדר. ואנחנו בוודאי מגנים דברים שכאלה. אנחנו יודעים על הסתה איומה בצד הפלסטיני. ומתוך זה, אז פשוט לגמרי, אני רוצה לומר פשוט לגמרי, שזו התוכנית שתביא את היציבות ושתביא את הביטחון, ונגן על עצמנו, בכוחות עצמנו, גם נצטרך לעמוד בלחצים בינלאומיים, נעמוד איתנים. ראש הממשלה והשר נפתלי בנט, יש פה עוד אנשים. סליחה. א', במשפט, רק תתייחס האם הוא ניצח נתניהו בסיפור הזה, וב', לאן זה בית מוביל? ההסכם הזה, ההסכם מסגרת יגיע עוד דקה וחצי. אני מסכים עם חבר הכנסת יוגב בדבר אחד, שהיום זה ראש חודש אדר, ובשנכנס אדר מרבים בשמחה. כל השאר, אני חושב שיש טעות. עובדה שכל אנשי הבית היהודי רצים לאולפנים ורצים להסביר שנפתלי בנט לא התנצל, וזה כבר מראה שהוא בהחלט התנצל כאן. לא שמעת. לא, תן לו להגיב עכשיו.
אני חושב שהוא התנצל, ואני חושב ששני הצדדים, גם נתניהו מצד אחד וגם בנט מצד שני, עשו כאן מדיניות של הליכה על הסף, כי אם בסופו של דבר הייתה מתפרקת הממשלה, זה לא היה טוב לא לנתניהו ולא לבנט, ואני לא מדבר כבר. למה זה לא היה טוב לנתניהו? רגע שנייה, כלא מפלגת העבודה היום למען ההסכם אמר בוז'י ואמר גם שלי חימוש תיכנס לממשלה למען ההסכם. יש פה חיים רמון והוא מנוסה ממני, כשאתה נכנס לבחירות אתה לא יודע איך אתה יוצא ממנו. לא בחירות, להחליף את הבית היהודי. יכול להיות שיש איזה בחירה קר, כי נתניהו יצטרך אז לחשוף את הקלפים שלו ולהגיד למה הוא באמת חותר. כרגע הוא ככה מזפזפ, הוא פעם הולך עם האמריקנים, פעם הולך ארבעה צעדים אחורה, פעם אומר שאף יהודי לא... אתה מאמין לו כאיש עבלתו, לא מעט שאתה מאמין לו שהוא אומר אף יהודי לא יפונה מביתו, ואתה מאמין למשפט הזה? ב-2011, אני זוכר שהוא אמר בקונגרס שיהודים כן יצטרכו להיות מפונים. אז אני שואל, שהוא אומר את זה עכשיו? אני חושב שזה קצת יותר מורכב, אני חושב שנתניהו עצמו עדיין לא החליט לאיזה כיוון הוא הולך, והוא ככה קצת מקדרר, יהיו כאלה שיגידו שהוא דואג לאינטרסים של מדינת ישראל ועושה את זה בזהירות, אני חושב שהוא עדיין לא בשל לחלוטין לאן ללכת. אם הוא היה בשל, אז הוא היה מוביל את הדרך הזאת. כרגע נוח לו ללכת ולפסוח על שני הסיפים. זאת אומרת, הוא לא רוצה להיכנס להיסטוריה כמי שעשה כאן הסכם שלו? אני שואל את השאלה, את עצמי, את השאלה הזאת, כמי שעבדת הרבה שנים, הלוא זו בעצם קדנציה שלישית, אפשר לומר, כבר הפסדת, ניצחת פעמיים, למה אתה חותר? אני חושב שהמעטפת שלו והמסכת האיומים הפוליטיים הנתניהו הם שישפיעו עליו מה לעשות. כרגע אני לא בטוח שהוא חותר במלוא המרץ להסכים הפלסטינים. מצד שני אני אומר לי זכותו, אחד, הוא באמת ניצח באימות הפוליטי את בנט, שתיים, לדידו הוא שומר על האינטרסים של מדינת ישראל. תגיד, והחימה הזו שיש לו על בנט באופן סדרתי נובעת גם מהבית? אני רוצה להראות לכם פה, ישב פה בנט לפני הבחירות ואמר את אותה אמרה, אפשר להראות את זה חברים? יש לנו את זה? קדימה. קודם כל באמת אנחנו שירתנו באותה יחידה, אז כנראה זה ימחק את ה... שרה? כן, בדיוק, שרה ואני היינו בעיקר בקורס טרור ביחד. הדבר הזה עדיין, כשנתניהו מגיע הביתה, מזכירים לו שלא אוהבים את בנט, זה קיים שם עוד או שזה כבר... אני משוכנע, זה משפט לפנתיאון, וזה משפט שלא יישכח בקרב בני משפחת נתניהו. אני לא רוצה להיכנס לדינמיקה בין שרה נתניהו לבנימין נתניהו, תמיד ששואלים אותי את השאלה הזאת, בסוף לא משנה מי מייעץ לנתניהו. בין שרה נתניהו לבנימין נתניהו, תמיד ששואלים אותי את השאלה הזאת, בסוף לא משנה מי מייעץ לנתניהו. אם זה שרה או שר אחר, בסופו של דבר נתניהו הוא זה שמחליט. אבל הדבר הזה, זה צלקת עמוקה על גופו של נתניהו. אבל אתה יודע, הדבר הזה גם מעיד את זה שאולי בנט מדבר יותר מדי, ואומר דברים שלא תמיד צריך לומר, כולל גם הביקורת הזאת על ראש הממשלה שלא היה לה חיבור למציאות. אני מבקש להפריד, אבל לומר דבר שלישי. אני חושב שהביטוי הזה שפה ציטטתם הוא אכן ביטוי שאיננו ראוי. יחד עם זה, הברקס או הרמת האמברקס אל מול המחשבה שפלסטינאים שדוגלים בהשמדתנו הם אלה שישמרו עלינו, היה צריך להרים אמברקס חזק, ואת האמירה הזאת אני רואה יותר לגופו של עניין מאשר לגופו של איש, מה גם שאת הדברים האלה אמרו מקורבים. ביחס לאביב אני מסכים יותר דברים מה שהוא חושב, לפחות לפי מה שהתבטאת. נדמה לי שגם בליכוד כמפלגה, לא כאדם בודד, כאיזה שרון שעושה מה שהוא רוצה ומביא אותנו לתוצאות ההתנתקות עם כל הזכויות שיש לו מלפניכם, אזי מפלגת הליכוד ביתנו היא מפלגה שדוגלת בשליטת עם ישראל על ארץ ישראל, ואיננה רואה יהודים מתפנים מביתם, ואיננה רואה את האבססיה של קרי לדחוף אותנו להסכם שכזה כדבר קביל, וזה לא רק ראש הממשלה, okay. זה המפלגה שמאחוריו, וזה חלקים נכבדים בקואליציה שם. Okay. תודה רבה. עוד משפט, אבל אם זה היה מהלך מתוכנן של בנט, אני חושב שזה היה, כולם היו מתייצבים מאחוריו, גם חבר הכנסת אריאל, והעובדה שהייתה התקפלות, כנראה שר אריאל, נכון, השר אריאל, גם חבר כנסת, ואני חושב שזה הוכח כאיזושהי שליפה שבנט נאלץ לחזור אליה. חברים, כי אנחנו רוצים לחזק את ראש הממשלה בעמידה איתנה אל מול הלחצים הצבאיים. למה מחזקים את ראש הממשלה? אני מודה, אני רוצה משפט אחד, שמרגיז אותי שכל תשומת הלב הולכת לדברים האלה. אתה יודע, הוא שר כלכלה, ואנחנו מדברים על העסקים בשבת, אנחנו מדברים על עסקים קטנים שצריך לעזור להם, ועל מפעלים שנסגרו, וזה מה שאני רוצה לשמוע משר הכלכלה, שאני לא רואה הדברים האלה. אתה מבין למה אני מתכוון? אוקיי, בסדר. שלום, חיים.